משא ומתן הוא חלק חשוב מחיינו, ובעסקים אנחנו עושים משא ומתן כל הזמן, בין אם זה עם ספקים, עם עובדים, עם לקוחות, ולמעשה אנחנו כל הזמן עסוקים במשא ומתן. אבל האם חשבתם שגם הילדים שלכם או בני הזוג שלכם אתם במשא ומתן תמידי? הבוקר כשהורדתי את הילדים לגן, ראיתי שאחד הילדים שלי הביא כדור מהבית לגן, ואסור להביא כדורים לגן. עכשיו שאלתי אותו, יכלתי להגיד לו אסור, והאמת שזה מה שאמרתי לו בהתחלה, אמרתי אסור להביא כדור, אבל הלכתי להתווכח עם ילד בן שנתיים שרוצה כדור בדיוק רגע כשאתה ממהר לישיבה, והוא יתחיל לפקוד ולהשתתח ואין מצב. ולמעשה השתמשתי בשיטה שאני משתמש בה בכל פעם במסע ומתן, כשאני מגיע למצב שאיך אומרים שני הצדדים נעולים, אף אחד לא מוכן לוותר. פשוט שאלתי אותו, אז מה אתה מציע? ככה, ממש ככה, ילד בן שנתיים, שאלתי אותו, אז מה אתה מציע? אז הוא אומר, שים את הכדור בתיק. אז אמרתי לו, בסדר, אני אשים אותו בתיק, ולמעשה זה לא מפריע לי. מבחינתו הוא לא ויתר על להביא את הכדור לגן, מבחינתי הכדור לא עובר על חוקי הגן כי הוא בתיק, ובעצם מה שעשיתי, נתתי לא להציע את הפתרון במקום שאני אציע פתרון. אחת הטעויות הנפוצות ביותר במסע ומתן, זה למעשה כשאתה מגיע למצב שאתה לא מוכן למשהו, ואז אתה מציע פתרון. לצורך העניין, בן אדם אומר, לא, זה יקר לי, ואתה אומר, ומה אם אני אוריד 1,000 שקל? ואז הבן אדם אומר, 1,000 שקל מתאים, ויכול להיות שהיית אומר לו, ובאיזה סכום כן מתאים לך? אז הוא אגיד לך, תוריד לי 200 שקל ואני אקח. אז בעצם אם הורדת 1,000, סתם בזבזת. לכן במסע ומתן אנחנו תמיד שואלים את הצד השני, ומה יגרום לך כן להחליט? או מה כן מתאים לך? או למה כן היית מסכים? והנה טריק במסע ומתן, אל תהיו אלה שמציעים ראשונים, תשאלו את הצד השני, מה הוא מציע כפתרון. תזכרו, הילד שלי בן שנתיים גם מצא פתרון. זאת אומרת, כל בן אדם בצד השני כשהוא מתנגד, למעשה יש לו כבר את ההסכמה בראש של מה הוא כן היה מסכים. כל מה שאתם צריכים זה פשוט לגשת לאותו תא, לפתוח אותו ולהגיד, ולמה כן אתה מסכים, ואז לראות מה הבן אדם בעצם מציע. אני ילד מסקסס, מקווה שאהבתם את הטיפ. עוד 200 טיפים מחכים לכם פה רק בנושא מחירות, ועוד 800 טיפים בכלל בנושאים כלליים. אז אם עוד לא ראיתם את האפליקציה, עכשיו. שיום טוב.